נדבר היום בעזרת השם על עניין שמירת הגוף והנפש. הרי בדרכי השם כותב הפה ליועץ שאם אדם לא שומר על גופו, בסוף הוא יתבע על זה. יתבע על זה שהוא לא שמר על גופו. מה הכוונה? אדם צריך לדעת לשמור על הגוף שלו, לאכול דברים בריאים, לישון כמה שצריך לישון. לשמור על גופו, למה? כי זה פיקדון שהקדוש ברוך הוא הביא בידינו, שאנחנו נצטרך אחרי 20 שנה להחזיר את זה לקדוש ברוך הוא. אז נדבר היום בעזרת השם. וזה מה שהתורה אומרת, ונשמרתם מאוד לנפשותיכם. וגם האמת שמסתכלים שהקדוש ברוך הוא עשה את גוף האדם, כמה חוכמה זה. לחשוב שאדם שיש לו רכב, יש לו ברכב, כל מקום יש לו לשים כל דבר. יש לו מקום לשמן הגה, שמן מנוע, מים, כל דבר יש לו מקום. הקדוש ברוך הוא השתבח שמו דרך הפה של הבן אדם, זה לוקח, אדם אוכל שותה, זה משפיע לו לא על כל הגוף כולו. זה הולך לשיניים, זה הולך לוורידים, זה הולך לבשר, כל דבר כאילו פשוט. הקדוש ברוך הוא עשה בכזה חוכמה נפלאה, בכזה חוכמה נפלאה אוכל, לחשוב שיש מיצים בפה, כן הרי ידוע שאם אדם צריך עירוי או משהו מסוים, אז הוורידים הללו גורמים לו, הוורידים, כן, אז בעצם נותנים לו את זה בסטרילי, בסקית סטרילי, וכל דבר סטרילי בשביל שזה יעבור לו בצורה, אבל הקדוש ברוך הוא השתבח שמו, עשה לנו שאנחנו מכניסים אוכל לפה, איך זה לא מכניס לנו חיידקים לגוף, זיהומים לגוף, אלא הקדוש ברוך הוא השתבח שמו, חשב על כל דבר, מה שיש לנו מיצים בפה, שזה עוצר את כל החיידקים שיש לעצור, מה שלא יזהם לנו את כל הגוף, כמה זה חוכמה אלוהית שהקדוש ברוך הוא השתבח שמו עשה, בכל דבר ודבר, ובשרי, אומר איוב, מבשרי אחזה אלוה, כל דבר אתה יכול לראות את הקדוש ברוך הוא, לראות איזה חוכמה, מבשרי אחזה אלוה, לראות כל דבר איזה חוכמה של הקדוש ברוך הוא לעשות, לראות באיזה חוכמה נפלאה עד למוד, כמה כל דבר לחשוב שהקדוש ברוך הוא עשה לבן אדם, סתם דוגמאות פשוטות, הבן אדם עשה, הקדוש ברוך הוא עשה לבן אדם שערות באף, לחשוב, אם היה שערות באף, היינו צריכים אינסטלטור צמוד, היינו צריכים אינסטלטור צמוד באוזן, הקדוש ברוך הוא עשה את האוזן, שמירה על האוזן, כל דבר, כמה זה חוכמה, כמה כל דבר, מבשרי אחזה לא, לראות את החוכמה, כמה שהאדם זורק בגוף, כמה לא את הקדוש ברוך הוא, אמר אחד הרבנים לתלמידים שלו, שאם היינו מחשבנים, אם היינו מחשבנים כל יום, כל אחרי שעושים שירותים ויוצאים, צריך לברך, אומר, זה כמו ניתוח שאנחנו עושים, רופא בחינם, אז שם, אדם השם ישמור, אם אחד ההולכים פה, אבא שלו עבר כמו ניתוח. כמה זה פרוצדורה, מסמכים וכסף וכולי וכוחות. הקדוש ברוך הוא השתבח שמו של הבן אדם, טיפול יומיומי, בחינם, כאן צריך לראות שבחים אשר יצא את העולם בחוכמה, כמה זה חוכמה עילאית שבורא עולם עשה לנו, כמה לחשוב על כל דבר. ראיתי משהו מדהים, כמה נשימות אנחנו נושמים כל יום, כמה נשימות אנחנו עושים כל יום? 34 מיליון נשימות, בשנה זה 41 מיליון נשימות. כמה צריך להיות לקדוש ברוך הוא על כל נשימה ונשימה, כל נשימה, ככה ראיתי באיזה ספר, כל הנשמה תעלי על כל נשימה ונשימה של הקדוש ברוך הוא. עכשיו שברוך השם שהכליות, שהכל כאן צריך להיות לקדוש ברוך הוא, בשרי אחזה לא כמו שאמרנו. אבל צריך להקפיד שלא לאכול אכילה מרובה עד שתתמלא קרסו. מפני שכאשר הקיבה מלאה, אינה יכולה לעכל את המזון היטב, והרבה חולאים באים מרוב אכילה. לכן כשאדם אוכל, יאכל בריא, כמה שצריך, לא יותר מדי. עשינו חשבון שבשבת, הילדים, כל הממתקים שהם מקבלים, כל הסוגי הממתקים, הם כל אחד צורך לגוף שלו 60 כפיות סוכר בשבת. ורוב כל האוכל וכל הרעל וכל הדברים שהם מוציאים. ואחרי זה מתפלים שיום ראשון, כל תלמודי תורה, כל הבתי ספר, הילדים לא רגועים. למה? ברוב בשבת הם אכלו, שיגעו להם את הגוף, שיגע אותם, לכן ממילא זה מה שגורם להם, לכן באדם בחוכמה, גם שנותן לילדים גם כן בחוכמה. מה גורם להם? המתיקות? המתיקות, הדם שלהם, הגוף שלהם סוער, נהיה אש. כמה זה חשוב שבאדם יקפיד, גם לא כל דבר צריך להביא לילדים, להרגיל את הילדים לאכול בריא, כל דבר לאכול בריא, כמה זה חשוב. ידוע גם כן שמה שמרגילים את הילדים לאכול בריא, זה גם גורם להם להיות מתונים, סבלנות, לא כל דבר, כמה אנשים באים אומרים לי כבוד הרב, אין לי דחיית סיפוקים, אני לא מסוגל, אני מרגיש שאני רוצה משהו, אני מיד עושה, מיד אוכל, מיד. שבאדם, שאבא ואמא יודעים להגיד לילד לא, עכשיו לא,
עכשיו כן, כשההורים יודעים שיש היררכיה במשפחה, אבא אומרת שלא, כן, לא, זה מה שהאימא אומרת גם אותו דבר, זה מה שגורם לילד להבין, כן, יש מישהו יותר ממני, אפשר להגיד לי לא. אני מכיר אנשים שלא מסוגלים שמישהו אומר להם לא, אנשים גדולים בני 30-40, מישהו אומר להם לא, תראו אותם איך הם נכנסים להיסטריה. לא מסוגלים, יש אנשים שלא מסוגלים לשמוע לא. מה קרה? אמרו לך לא, תתקפל, לא, הוא נפגע, והוא נכנס לתסבוך. מה קרה? לא קרה שום דבר, מותר להגיד לך לא, ומותר לך לשמוע את הלא. אבל זה שבן אדם שמגיל קטן, ההורים לא הרגילו אותו, זה הבעיה שמגיל קטן, ההורים לא הרגילו אותו לשמוע את הלא. לכן שבאדם יודע שיש לא ויש כן, זה מה שגורם לו הצלחה בחיים. לכן כמו שאמרנו, אדם צריך לאכול מסודרת, בצורה הכי טובה של כשרות הלכה למעשה. אתה יכול להתקשר אליי? אני מביא לך את זה בבית. ראשון תתקשר אליי. יש לי את זה בבית, אבל השאלה אם זה יעזור למבחן ברבנות. אני צריך ללמוד. השאלה, זה לא רוצים לראות מסודר, בשולחן ערוך. כן, סרנות, אבל בטח. או שגם הסרנות לא יספיק. נכון, 100%. טוב, עד רבה. טוב, ממשיך הרב ואומר, וישנם אנשים שהולכים לבתי מלון ומרבים שם באכילה יתר על המידה. ובמקום לתת מנוחה לגופם, מכבידים על עצמם וגורמים חולאים. וחכם עיניו בראשו. אומר, יש כאלה הולכים לבתי מלון בשביל למלא את הבטן, אבל מותק תלך למנוחה, אתה סתם עושה לעצמך הרבה יותר חולאים. לפעמים אדם רואה אוכל יותר מדי, חושב, חטוף ואכול, חטוף לשתה. אבל צריך חוכמה, כמה כן, כמה לא. ממשיך הרב ואומר, לעולם אל יאכל אדם אלא כשהוא רעב, ולא ישתה אלא כשהוא צמא. ואל ישן נקביו אפילו רגע אחד. ולא יאכל עד שיבדוק את עצמו היטב שמא צריך להתפנות. בוודאי כתוב, זה מובא בגמרא, כאשר אדם צריך להתפנות גדולים והוא לא עושה, אז השם ישמור, זה הופך להיות חלק בגוף שלו, הצואה הופכת להיות לזה, חוסם לו כל מיני דברים, כך אומרת הגמרא. לכן, אם האדם מרגיש שהוא צריך שירותים, גדולים, קטנים, לא משנה, ילך יעשה שירותים. עכשיו ידוע עוד עניין שכתוב בהלכה, שכל המשן נקביו עובר בשתי איסורים. איזה איסור? בל תשקצו ולא יהיה בך עקר. חזון איש כותב שבזמננו האיסור הזה ירד שלא יהיה בך עקר. הוא אומר, זה היה בזמנם, כאילו שהיה צינור, כאילו גם של השתן וגם השם בזרע באותו צינור, אבל הוא אומר בזמננו זה ישתנה, וככה אומר החזון איש. זה ישתנה. ככה אומר החזון איש. זה לא היה ככה? שהגופות כן. כאילו ככה הוא טוען, אומר חידוש, שבזמננו גופות האדם השתנו, ומי שמשל נקביו בקטנים לא עובר, לא יהיה בך עקר. ככה הוא אומר, הגוף ישתנה. משתנה היום שנהיה שתי צינורות. זה חידוש של החזון איש, ככה. טוב, פת שחרית, כמה זה חשוב. טוב לאדם להרגיל את עצמו לאכול ארוחת בוקר עם פת, כדי לחזק את גופו. ואם אינו יכול לאכול פת, רשאי לאכול מיני מזונות. הגמרא אומרת ש83 חולאים תלויים בפת שחרית. כשאדם אוכל פת שחרית ושותה מים, הוא מבטל ממנו 83 חולאים. יש משקל לפת שחרית? לא, זה יפה מאוד, אומר הרב, ומי שלא, רשאי לאכול גם מזונות. גם מזונות, העיקר שתוכל שהבטן תהיה בדיעבד יוצאים ידי חובה בשתיית קפה עם חלב וכדומה. אתה שומע? ככה אומר האיש של אברהם, שאין צריך לאכול דווקא פת, אלא הוא דין לאכול אכילה ושתף דתו מתפעסת. כאילו הווה אומר, אני צריך נס קפה בבוקר, בלי נס קפה בבוקר אני לא מיושב. שתי נס קפה אתה נרגע. אומר הרב, העיקר שדעתו מיושבת. זה גורם לך, באדם, הרגיש לעצמו, זה הקופאין, זה מה שעושה לו טוב, זה מה שמרגיע אותו. זה מבחינתו הפת שחרית שלו. שים לב משהו מאוד מעניין שהקדוש ברוך הוא עשה, ששים לב שאתה נמצא באירוע בלילה, אתה אוכל טוב, למחרת בבוקר אתה קם מאוד רעב. אתה מכיר את זה? אבל אם אתה לא תאכל בערב משהו רציני, תאכל ככה משהו בקטנה, בבוקר אתה תוכל לסחוב עד מאוחר, לא לאכול לו שום דבר. מאוד נכון, תשים לב את זה. צריך להיזהר שלא לשתות מים שחיממו אותם בכלי מתכת כמו קומקום חשמלי ועדיין לא רתחו כל צורכם מפני שהם עלולים להזיק לגוף האדם. למה? כי החומר של הכלי מתכת והמים שם לא התחממו כל כך, אז זה מזיק לבן אדם, ככה אומר הכף החיים. אז זה מאוד מאוד צריך להיזהר שאם שותים מים צריך לראות שהוא רותח כל צורכו, שהמים ראויים.
ויכול להיות דווקא כשהמים לא רתחו אף פעם, אבל אם כבר רתחו והוכשרו, אין חשש לשתות כושלים. וכן אם מערב בהם תה או קפה, רשאי לשתות מהם אף שעדיין לא רתחו. כן, ככה אומר לו. שינה. יש להיזהר שלא לישון עם נעליים ברגליו. בצבא הם ישנים עם רגליים על הרגליים. יש כאלה שלא. זה כל כך מצחיק, אמר לי מישהו השבוע שבצבא כל מי שעשה ברית מילה אז הוא יורד לפרופיל 97, נכון? נכון ככה? למה, הפרופיל הכי גרוע זה 98? 90 משהו כזה, 98, כן. אבל זה כזה מצחיק, התורה אומרת לנו אין אדם נעשה שלם אלא אם כן נעשה ברית מילה. אצלנו הברית מילה גורם לבן אדם שיהיה שלם, אבל בצבא של הציונים זה יורד. ממש הפוך על הפוך, וזה מה שנאמר, שדעת בעלי בתים הפוכה מדעת תורה, אתה מבין? הם חושבים שזה לא, התורה הקדושה, להתגייס לתורה הקדושה זה מה שאנחנו צריכים. וזה מה שאומר הרב, יש להיזהר שלא לישון עם נעליים ברגליו, מפני שעל ידי כך תואם טעם איתה, וגורם לעצמו שכחה. וראוי להקפיד שגם הילדים הקטנים, עם הבן שלך, בעזרת השם, ילדים עם נעליים, להוריד לו נעליים, לא ישנו עם נעליים ברגליהם. ואומרים בדיחה שאומרים שהשינה זה אחד מ-60 מהמוות, מהמיטה. שינה. כן, הגמרא אומרת שבת זה אחד מהגמרא מסכת ברכות. דף נ"ח אומרת שבת זה אחד מ-60 מן עולם הבא, ככה אומרת הגמרא. ושינה זה אחד מ-60 מהמוות. אז אמר פעם מישהו, אם זה כל כך כיף לישון, אז בטח מה זה המוות, איזה כיף זה. דרך הלוצה. אמר לו ליהושע שעל ברוח קודש על החוטל, אמר להם לא בשמיים. עכשיו, טוב, זה פחות קשור אליך, אבל כדאי שתשמע. נדבר פה הרב לגבי זירוז לידה. יש נשים מעוברות שכאשר מגיעות לסיום החודש התשיעי ועדיין לא ילדו, מייעצים להם הרופאים לקבל זריקה לזירוז הלידה. ויש ללמדן שלא יסכימו לכך, מפני שהדבר עלול להזיק לעובר מבחינה גשמית ורוחנית, ולפעמים יכול להזיק גם לאישה שמשמור. הרי הקדוש, לא פדורל, פדורל זה בלידה. כאילו עושים זירוז לפני כן, בשביל, כן, וזה בעצם סתם מקדם, זה כאילו, עושים בזה כמה כללים, אבל בעצם, אם היא לא חייבת ואין שום דבר, למה לעשות את זה? כאילו, שהגיע הזמן, הקדוש ברוך הוא יפתח. כל ילד מגיע בזמן שבו בעולם גזר לו שיבוא, למה הוא יזרז? ספר לי חבר שאשתה הייתה בהיריון. אז יש רב צדיק בירושלים, ספרתי את זה פה השבוע. יש רב צדיק קוראים לו הרב יצחק כהן, הרב של שמואל הנביא. הוא אמר לו, כבוד הרב, אני אגיד לאשתי שתעשה אולטרסאונד? אמר לו, לא. חודש שני בא אליו, הרב אשתי תעשה אולטרסאונד? לא. ככה כל פעם דוחה אותו. חודש שמיני, אמר לו הרב אשתי תעשה אולטרסאונד? אמר לו, כן, עכשיו תעשה. עשתה אולטרסאונד, גיליתה שיש לה תאומים. היא ברוב לחץ, תוך 24 שעות ילדה. אז הוא אומר איזה נס שאשתי לא ידעה את זה לפני, הייתה חסת לבדיקה. לכן כמה לשמוע דעת תורה, כמה זה חשוב, מה שהרבנים אומרים, מה שיש לנו תורה קדושה. קריאת שם לילדים, היום התקשרו אליי למשרד, אחד פה מהבית כנסת שאחיינית שלו, קראו לה שגיא, על שם אחיינית אחרת, שהיא נפטרה צעירה, קראו לה שגיא על שמה. והשם ישמור, הם קיבלו היום בשורה השם ישמור שקיבלה את המחלה. אז הוא אמר לי, הרב, מה אתה אומר? אני אוסיף לשם. אז אמרתי לו, א' כל, כתוב בספרים הקדושים שבאמת, אם קוראים על שם מישהו שנפטר, זה לא טוב לילד. השם ישמור, שמקבל אותם דברים, אותם שורש נשמה, השם ישמור צריך להיזהר. כן, אז אני רציתי לומר לו שיוסיף שם חי. תקשר אליי עכשיו בצהריים, שהם היו אצל הרב הרנטגן. שמעת על הרב הרנטגן? יש לו רנטגן. אז הוא הרב הרנטגן אמר גם כן חיה. זכיתי לכוון את דעת גדולים. זה מה שאומר פה עכשיו הרב. יש להקפיד שלא לקרוא לתינוק שנולד על שם קרוב שנהרג, שמשמור בקיצור ימים, ולא הספיק להביא ילדים. מפני שמזלו הוא רע, ויכול להשפיע הדבר על הילד חס ושלום. ואם בכל זאת רוצים לקרוא על שמו, תנו לתינוק שתי שמות. לכן כמה חשוב לקרוא על שם אדם צדיק, על שם בן אדם מידות טובות. יש אחד קרא לבן שלו נמרוד, על שם רשע.
שם רשע קרא נמרוד. מה, חסר שמות? הרב עובדיה עליו השלום, פעם אחת. השם חזית הרב עובדיה להיות סנדק. כל מיני שמות מוזרים. הרב עובדיה היה צועק, מה חסר לנו את האבות הקדושים, הרב מסתכל ליעקב? מה אתה אומר כל מיני שמות מוזרים? היה אומר לו, תקרא לו אברהם, תקרא לו יצחק. אחרי כמה... הנה. אין להפחיד ילד קטן בדבר טמא. כגון לומר לו, תתנהג יפה, הכלב יבוא ינשך אותך. אסור להגיד את זה. או עכברים יאכלו אותך, כי השם ישמור ברית כרותה על השפתיים. ועלול הדבר לגרום נזק לילד חי להשם ישמור. כאלה דיבורים יכול להזיק לילד השם ישמור. כמה צריך להיזהר. טוב, זה כתוב בהלכה, כאילו הפחד של הילד. קבר הראשון שבית הקברות סגולה בפתח תקווה. שכתוב כאן נקבר האדם שהם אישרו את השטח של הקברות והם עשו אותו. והם עשו, אמרו, ביניהם אמרו מי יקבר ראשון. והוא אמר שלא אכפת לו שיקבר ראשון. כתוב על הקבר, הוא היה אדם בריא, בתוך 10 ימים הוא נקבר בראשון של הקברות. וואי, אתה יודע מה זה מזכיר לי? הרב שלי בישיבה קטנה, אצלו... ראיתי את התקבור של הקבר. לפני כמה שנים, 60 שנה. לא יודע, זה אבל... וואי, איזה מוסר השכל, איזה חזק. אין אחד הרבנים אצלי בישיבה קטנה, אצלו, מי שהיה מרים ידיים, מיד שהוא הולך הביתה. אצלו הרמת ידיים, זה היה אצלו משהו בדם, שהוא לא היה מסוגל שהיה הרמת ידיים. אז שאלתי אותו, מה קרה ככה? הוא סיפר אצלו בישיבה, כשהוא עמד בישיבה קטנה בשיעור ג', אז שתי חברים רבו, אתה שומע בישיבה בבני ברק הוא למד. אחד הבחורים הלך לישון. כן, הבחור שני הגיע, הדליק לו את האור, אז הוא התעצבן קם עליו, דחף אותו לקיר, נתן לו ככה השם ישמור שמכה בלב, או השם ישמור קיבל דום לב, בחור בן 14 קיבל דום לב, נפטר. אז הוא מספר שזה היה שיעור ג' כולם בזמן הזה לקראת ישיבות גדולות. אז כולם כאילו שדיברו איזה ישיבה גדולה אתה רוצה ללכת, איזה ישיבה אתה רוצה ללכת. אז אומר הבחור הזה, השם ישמור שנפטר, היה אומר להם אני רוצה ללכת לישיבה של מעלה. בצחוק היה אומר להם. הוא אומר השם ישמור אחרי תקופה, השם ישמור מה שקרה לו. תראה מה זה כמה? בחיים ואמר בבית הלשון. בדיוק ככה, ממש ככה כמו שאומר שלמה. אבל כאן צריך להיזהר לשמור על בואי דוגמה לשפתיים, לדבר דברים טובים. שמעתי שהרב מזוז כל פעם שאנחנו פגיש אותו באלפות ימים, הוא היה אומר עד 80 מספיק. הוא נפטר ב-80. 80 יום. ב7 יום, כאילו... רק את החג הוא עשה פעם. מספר גם על הרב מזוז, מה שאחד בבית כנסת שלו, היו מוכרים. כן, אז כולם היו שם תפרנים, עניים. אז אחד קפץ, אמר עלייה, אחד אמר 50 שקל. אז הרב מזוז התלהב עד שמישהו תורם, אז הוא אמר שהשם מברך אותך פי 10, משהו כזה, אמר לו פי 10, לא זוכר בדיוק את החשבון, באותו שבוע באדם הזה זכה ב50,000 שקל. כאילו באמת בדיוק, מה זה, פעם שהצדיק אומר משהו, כל שכן זה צדיק כמה זה חשוב. טוב, וישנם כאלה שרוצים להפחיד את בנם ואומרים להם אל תאכל, אם לא תאכל אני אקרא לכלב שיאכל אותך. ויש להעיר להם שימנעו מלומר להם דברים כאלה. כתוב בהלכה. למה להגיד דבר כזה? לא הבנתי. יש כאלה, אין להם כוח לילדים, מנסים לעשות להם כל מיני כאלה דברים, ולכן זה צריך מאוד זהירות. יש, אני מכיר, כתוב בהלכה בשבת שאם ילד נסגר בחדר, מותר לפרוץ את החדר, כן? אם זה גדול, שער בחדר הנושא שבת לא קרה שום דבר, אסור לפרוץ. אם זה ילד, חייב לפרוץ את החדר. למה? זה משפיע לו על הנפש, מסוכן. הוא ייכנס להשם ישמור לפחדים. אין כזה דבר, חייב לפרוץ, כי זה פיקוח נפש שהוא כתוב בהלכה. לכן גם זה חשוב, אסור להפחיד את הילד, שיהיה בריא בנפש, שיהיה חסין כמו שאומרים. גם צריך לשמור. אמר לי פעם, לפני כמה שנים, אמר לי איזה איש חינוך. אם היינו חכמים, לפעמים אתה שומע היום בדור שלנו, כל ילד שני צריך טיפול רגשי, ללכת למטפל, לפסיכולוג, כל מיני שטויות שפעם לא היה אותם. אמר לי איש חינוך, אתה יודע מה הכל מתחיל מאיתנו מההורים, אנחנו חכמים, מדברים איתם בשכל, בצורה חכמה, בדברים טובים, בחוכמה. הוא אומר, הבעיה שלנו אין סבלנות לפעמים לילדים. בתור, אני רואה על עצמי, עכשיו נסלח לי, לפעמים צריך לבלום. זה הילד עכשיו צריך לשתוק. היו רבנים שהיו רוצים לחנך את הילדים שלהם, לא היו רוצים שזה יהיה בעצבים, היו הולכים לחדר, שמים חליפה ויוצאים להניש את הבן שלהם. יש כאלה היום מחכים יום למחרת, הבן לא פיין, מחכה יום למחרת בשביל להניש את הבן שלו. בשביל למה?
שאם עכשיו אני אתן לך עונש, אני אצעק עליך, אני ארביץ לך, זה לא ביטור עצבים. זה ברוגע. למה חליפה? כאילו עד שאני הולך לחדר ואני חוזר, אני בינתיים אני ארגע. תראה מה זה גדול, לא לחנך מתוך עצבים. הייתי משפט חזק. הייתי משפט חזק, הרב חיסלר עליו השלום, היה יהודי, איש חינוך גדול. היה בן 80 הוא אמר לתלמידים שלו, יש שבט של מקל ויש שבט נועם. הוא אומר, אני מתחרט, אני בן 80 ואני מתחרט על כל מכה ומכה שנתתי לילדים שלי ויכלתי ללכת איתם בשבט נועם, יכלתי ללכת איתם בצורה טובה, בצורה נעימה. השאלה איפה הוא ראה את זה שמתנהגים ככה? הוא אומר, תשמע, יכלתי להסתדר איתם גם בלי הרמת ידיים. מאיפה הוא למד את זה? מה, להרים ידיים? כנראה מהמשפחה שלו, כנראה מההורים. נכון, אבל צריך ללמוד, אין לעשות, צריך תמיד ללמוד מההורים דברים טובים. תמיד צריך להשתבח. השאלה מה ההורים נותנים לילד, איזה כלים או איזה חינוך, ואיך הוא מסתכל על זה בעתיד. צריך הכל בחוכמה ובתמונה ובשום מלאכה לחשוב לאדם מה הוא עושה. כל דבר, הכל בחוכמה, זה בעצם חוכמת המוסר. מה זה המוסר אומרת לנו? לדעת להבין, כל דבר אדם עושה פעולה, מה ההשלכות, מה שווה. לפעמים אדם עושה פעולה, ולכן זה מתחרט כל החיים. אדם, המוסר אומר לבן אדם, תעצור. אומר החזון איש עליו השלום, מה זה בעצם מוסר? הוא אומר, זה מאוד קשה שאתה מגיע למעשה, אדם עכשיו בסיטואציה, ביצר הרע יש לו, כל אחד עם משהו מתמודד, מיצר הרע חזק. אומר החזון איש עליו השלום, המוסר יעזור לך שלפני כן אתה מסוגל לחשוב, למעשה זה לא טוב שאני עושה. אם אני אתפרץ ככה לאשתי זה לא טוב, אני אכבד את הילדים, אני אעשה ככה. כאילו כל דבר שאתה מדבר בצורה טובה, בצורה ראויה, זה מה שגורם לילדים בצורה הכי נחמדה שיש, ואני יודע איך לדבר, איך בצורה, גם בבית. שמעתי איזה רב, ומאוד מאוד קניתי את זה, וראיתי איך זה משפיע על כל הבית. כשאתה מגיע הבית, תן חיוך, כל הילדים, כולם, אחד שני. אני עושה הנהגה הבית, משתדל בלי נדר, אני לא מוכר פה חליפת שאני אומר שלום לאשתי מקום בחליפה. מאוד חשוב. היינו בחדר, אני הולך להגיד לה שלום, שלום אשתי היקרה, מקום בחליפה. עושים כאלה במזוזה, מטפס. נכון, גם נכון, ולפעמים זה מאוד קשה, לפעמים בעבודה, בכולל מישהו יצבן אותך. מכל הלו"ז של היום. בדיוק, אתה מגיע הבית, משתחרר, להשאיר הכל בחוץ. לא קשור שום דבר, אני מגיע הבית, אני עכשיו בגב של הבית. תמיד אני אומר בשיעורים שגדר זה לישון גב. אתה הגב בבית, של אשתך, של הילדים, אתה הגב בבית. כן, נגיע עם כל הכוח, להשאיר הכל בחוץ, כל השמחה. אתה נכנס, זה מה שקורה לאדם שמחה ועונג, כשהוא יודע שהקדוש ברוך הוא יסתבח שמו נותן לה כוח. ואדם שכל דבר אומר לא יודע, לא זה, לא זה. חביבי, אתה הגבר. הזכרנו את דברי אור החיים הקדוש, האור החיים הקדוש אומר, רואים שולבך, שאישה לא מסוגלת להכין בדברים. אשתך תשאל אותך, תגיד לי, אבישי, איזה תכשיטים אני אקנה? איפה נהיה שבת? מה נעשה? היא רוצה שאתה תחליט בשבילה, אתה תיתן לה, תראה לה שאתה גבר, אתה יודע להחליט, אבל בד בבד איך מחליטים? אתה זוכר, דיברנו על זה, איך מחליטים? זה הדעה שלי, בוא נשמע את הדעה שלך ונחליט ביחד. מה את אומרת? ואז אתה שומע ביחד, ואז מחליטים ביחד. אתה מחליט? יפה מאוד, סיפרנו על הרב חיים קניבסקי, עליו השלום, שהרב חיים קניבסקי הגיע אליו איזה רב אחד, אמר לו כבוד הרב, אני רוצה שהרב יסביר לאשתי איזו אישה כשרה עושה רצון בעלה. כל דבר שאני אומר לה מתווכחת איתי, כל דבר. שהרב יסביר לה בצורה ברורה שאין טלפונים בכולל. טלפונים בכולל צריך לשים על פגישה. אז לענייננו אנו, אז זה סריט. רש"י, רבנו כן? כן. משהו קטן, שהוא מלשון פירור. 6:30, עוד 5 דקות. אז אמר לו כבוד הרב, הסביר לאשתי מה אמר הרמב"ם הקדוש, איזו אישה כשרה עושה רצון בעלה, כל דבר מתווכחת איתי, ילדה ועלה. אני אומר לה, משהו תקבל, כל דבר היא מתווכחת. אמר לו הרב חיים קניבסקי עליו השלום, זה לא תלמיד חכם. תלמיד חכם לא אומר לאשתו מה לעשות, אלא הוא גורם לה לעשות מה שהוא רוצה. זה משפט חזק. אלא הוא גורם לה לעשות, למה? שהוא מתחשב, שהוא לא שייך סעודי. מה אני אכיל לאכול? תכיני סטייקים. איפה נהיה שבת? אצל ההורים שלי. כזה דבר, מה אתה שייך סעודי? כל דבר. מה את אומרת? מה האופציות? אתה שומע מה היא רוצה, את ההלך רוח שלה, להיות חכם, לשמוע אותה. כשאתה שומע את הצד השני, אז אתה מחליט.
אז הוא ימשול בך, אתה שומע, אתה נותן את הדעה, אתה נותן את המקום, ואז מילא הקדוש ברוך הוא משפיע שפע על הבן אדם. הזכרנו פה את דברי רבי נחמן מברסלב עליו השלום, שרבי נחמן אומר, לפני החתונה, אדם אוכל לחם חסד. אפילו צדיק הכי גדול, זה מחסדיו המרובים של בורא עולם. אבל לאחר החתונה, מה זה לכם חסד? כאילו חסדים מהקדוש ברוך הוא נותן לו. בורא עולם נותן לו פירורים, חסד. אבל אחרי החתונה אומר רבנו, כל חיי הרווקות. כל חיי הרווקות, כן. אבל אחרי החתונה אומר רבנו, מה שהוא מקבל, אפילו רשע, שפע מגיע בזכות אשתו. וזה דברי הגמרא. הוקירו נושייכו כי יחיד דליטתו, לכבדו את האישה, את הרצונות שלה, כל השפע מגיע בזכות האישה, כל הצינור, כל האור הגדול, כל האור הגדול מגיע בזכות האישה. כמה זה זכות, סיפרנו על הרב שלמה זלמן אוירבך, עליו השלום. כשהיה נכנס לבית, היה מסתדר, שאלו אותו התלמידים פה, לרב יש את הרב אורחים, אמר לו, אני עכשיו עומד לראות את השכינה הקדושה, אשתי היקרה זה השכינה הקדושה, כמה צריך לתת כבוד, כמה כבוד, כמה זה חשוב, כמה זה נותן לכוח לשאת ולתת בעול של הבית, שיודע שהבעל מעריך אותה, נותן לה מילה טובה, כמה זה חשוב. לפעמים אנשים מחפשים כל מיני מצוות מחוץ לבית, אומר להם דבר ראשון, מצוות זה בתוך הבית. אומר רבי חיים ויטל שלעתיד לבוא, בעתיד לבוא אומר רבי חיים ויטל, אומר רבי חיים ויטל עליו השלום, בן אדם צריך לדעת שלעתיד לבוא שואלים אותו איך היית בבני אדם, בן אדם לחברו, מתחילים ראשון חיים בתוך הבית. למה? כי בתוך הבית שם מסתכלים באמת איך היית. באמת איך היית, כי זה באמת מלווה את הבן אדם. זה הטסט. כן, כמה זה חשוב. וזה המעלה הגדולה של התורה הקדושה. תראה מה זה איפה של התורה הקדושה. הסברתי פה בשבת שהיה ברמת גן היו עושים רוקדים בשמחת תורה עם ספר תורה בחוץ. אז הגיע איזה... והיו מביאים כל מיני שגרירים זרים להכניס ספר תורה. והם רוקדים בספר תורה, שמחים. אז שאל איזה שגריר גוי, ראש העיר שם, לא יודע כמה הוא ידע מה הוא מדבר איתו. אבל הוא שואל את ראש העיר שם ברמת גן, תגיד לי מה, זה ספר חוקים שלכם, ספר תורה, אתם רוקדים איתו שמחים. אנחנו, יש לנו גם ספר חוקים, ואנחנו שונאים את הספר חוקים שלנו, למה אתם ככה אוהבים? אמר לו, זה התורה הקדושה, מה בתורתה כל היום משיחתי, התורה הקדושה מדמה אותנו להיות בני אדם, להיות יותר מתורבתים, להיות אנשים שבאמת שהקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, להבין מה זה שהקדוש ברוך הוא השתבח שמו אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו תורתו. הקדוש ברוך הוא נותן לנו את התורה הקדושה, נתן לנו תורת אמת כתיב בה. הקדוש ברוך הוא שונא שקר, הקדוש ברוך הוא אוהב אמת, תורת אמת כתיב בה. לדעת מה שרצון השם. אתה רואה לפעמים, אתה רואה את זה לפעמים רצון התורה, לפעמים אנחנו חושבים אחרת, אבל הקדוש ברוך הוא השתבח שמו, זה תורת אמת. כל דבר לחשוב מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו, כל מעשה, אני מכיר הרבה צדיקים, כל דבר הם חושבים, הקדוש ברוך הוא ירצה את המעשה שאני עושה, הקדוש ברוך הוא לא ירצה מה שאני עושה. כמה זה חשוב להודות לקדוש ברוך הוא על חסדיו המרובים, ועל ידי שבן אדם יודע להודות לקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא מחזיר לו בכפל כפליים. כתוב בספרים הקדושים שהקדוש ברוך הוא מברך אלא מי שמברך אותו, מי שמברך את הקדוש ברוך הוא, אומר המדרש, השם מברך אותו. לכן כמה זה חשוב, שיהודי מברך את הקדוש ברוך הוא. המדרש אומר דבר מדהים. אתה מקליט אותי גם על שלמה? המדרש אומר על הפסוק, ויהי השם את יוסף, אומר המדרש על הפסוק, ויהי השם את יוסף, ויהי איש מצליח. ויהי איש מצליח, אומר המדרש, ברוך הבא לצדיקים. אומר המדרש, מה זה ויהי השם את יוסף ויהי איש מצליח? הוא אומר תמיד היה בפיו של יוסף הצדיק שם השם, ברוך השם. כל דבר הוא היה עושה, היה אומר ריבון העולמים, זה המילים שאומר המדרש, ריבון העולמים, אתה הוא ביטחוני, אתה הוא פטרוני, תתענני לכן, לחסד ולרחמים, בעיניך ובעיני כל רואי. אומר המדרש ככה הוא היה אומר, כל דבר שהיה רוצה, היה מסתדר. וזה הכוונה, אומר המדרש, מה זה ויהי השם, וירא אדוניו, כי השם איתו, וכל אשר הוא עושה, השם מצליח בידו. מה זה וירא אדוניו כי השם איתו? וכי הגוי הזה רואה שהשם איתו או לא איתו, אלא אומר, הוא רואה תמיד ומזכיר את שם השם, והוא רואה כל מה שהוא עושה שלו סייעתא דשמיא. ואומר לו פרעה, תגיד לי, מה אתה עושה לי פה מעשה כשפים? תראה, ביקשתי ממך סוג יין כזה, תגיד לי, ביקשתי ממך פתאום מתהפך לך ביד סוג יין שלי, מה שאני רוצה. מה קורה פה?
אמר לו, זה בזכות שם השם, שהיה מזכיר כמו שאמרנו, היום ריבון העולמים, אתה הוא ביטחוני, אתה הוא פטרוני, בורא עולם. אני לא מפחד מאף אחד, אתה זה בורא עולם, אחד יחיד ומיוחד, סומך עליך. נכון רבי נחמן, להשליך את השכל. כאשר יהודי יודע להשליך את השכל לקדוש ברוך הוא, ויהי השם את יוסף, האיש מצליח. יזכנו השם, שנצליח בכל מעשה ידינו, ונזכה לעובדו בלבב שלם. אמן, כן, יהי רצון. חזק וברוך. סטופ. אפשר לסיים.